פרק מ"א בספר איוב ממשיך הקדוש ברוך הוא לתאר את הלוויתן, את הכוח האימתני הזה בבריאה. הוא אומר שבאמת הלוויתן, מי הוא לפני התייצב? מי הקדימני והשלם תחת כל השמיים? לי הוא. לא החריש בדיו ודבר גבורות וכין אורכו. עכשיו, בעצם הוא פונה לאיוב. הוא אומר לו, תגיד לי, דלתי פניו, מי פיתח? סביבות שיניו אימה. מי מצליח באמת לגדל את הדבר הזה? גאווה, אפיקי מגינים, סגור חותם צר. אחד ואחד ייגש ורוח לא יבוא ביניהם. איש באחיו ידובקו. התלכדו ולא התפרקו. תראה איזה שיניים, איך הם פועלים בתאום מלא. ובסופו של דבר, תשעותיו, תהל הור, ועיניו כאף אפי שחר. העיניים. כמו אפפיים, מפיו לפידים יהלוכו, הלוויתן הזה. וכדודי אש התמלטו, מנחיריו יצא עשן, כדור, נפוח ואגמון, נפשו גחלים טובים. וכך הוא מתאר את הלוויתן, משיגהו חרב בלי תקום, חנית מסע וסירייה, יחשוב לתבן ברזל לעץ ריקבון, נחושה. למעשה הוא מסיים את הדיבור שלו, את כל גבוה יראה, הוא מלך על כל בני שחץ. באמת הלוויתן הזה כל כך גדול. מה היום, מה הקדוש ברוך הוא מוסיף במענה גם על הלוויתן וגם על הבהמות שדיברנו עליהם בפרק הקודם? בעצם הקדוש ברוך הוא אומר, יש כוחות שבאמת מטפלים מהם אחרת. אתה מצפה לטיפול שבאמת יהיה טיפול הוגן. צדיק מקבל טוב, רשע מקבל רע, אבל אנחנו מדברים על טיפול הרבה יותר כולל. כמו שאתה לא מבין איך מנהלים את כל העולם, איך בוראים עולם, ככה אתה לא מבין איך מטפלים ברוע, איך מטפלים בכוחות הגדולים. גם את זה אתה לא מבין.